ילד אחד שאל את האבא שלו, אבא, למה יש לך שערות לבנות בזקן? אבא החליט ללמד אותו מוסר ואמר לו, תדע לך, כל פעם שאתה עושה לי זה צרה, יש לי עוד שערה לבנה בזקן. אמר לו הילד, עכשיו אבא אני מבין, למה סבא כולו לבן? יפה, מה הכוונה? איך שאדם מתנהג לאחרים, כך התנהגו איתו. מה שאדם מודד, מודדים לא אומר חזל. פירוש הדבר, בוא נהיה אמיתיים. כל אחד מאיתנו עשה שטויות בחיים. היינו רוצים שיסלחו לנו. היינו רוצים שיבינו שהיה לנו קשה, שלא התכוונו בהכרח. כמו שהייתם רוצים שאלוקים יסלח לכם, מגיע יום כיפור, אתה רוצה שאלוקים יסלח לך? אז תסלח אתה לאחרים. תקשיב לי טוב, תסלח אתה לאחרים. ולסלוח פירוש הדבר זו בחירה. אני בוחר להיות הגיבור של הסיפור ולא הקורבן. לסלוח זה לא כמובן שאני מסכים עם המעשים הלא טובים, אלא אני בוחר לשחרר את המתח הזה שיש בתוך הלב שלי. ולכן יום כיפור מגיע והגיע אישה אחת, לפני הרבה מאוד שנים לארץ. היא הייתה מאחורי מסך הברזל ברוסיה, רוסיה הסובייטית, עד שהיא הצליחה לעלות לארץ. היא ביקשה מיד אחרי שדה התעופה להגיע לכותל המערבי. וכשהגיעה לכותל המערבי, פעם ראשונה, תבינו בחיים שלה, היא מגיעה לכותל והיא אומרת ביידיש, טאטה, איך בינדו. פירוש הדבר, אבא, אני פה. הנה, אבא, הגעתי. זה יום כיפור. אבא, אנחנו פה. אני לא צדיק, אני אולי רחוק מזה. אני פותח את הלב, אני מכה על חטא, חטאתי, אביתי, פשעתי, מבקש מבורא עולם, תסלח לי. אלוקים סולח, אבל רוצה גם שאתה תסלח. אם אתה תסלח, יסלחו גם לך, בהצלחה.